גיטה שיחד הולך, יחסי שחידש. שיחד הולך, יחסי שחידש. כי יש דבון הרבה טס ואוסיפים, יש נהג, נסחר נספיר ויש חידש. יש נהג, נסחר נספיר ויש חידש, ורואים עם סיידה. יש נהג, נסחר נספיר ויש חידש, ורואים עם סיידה יום כיפה קודם. כפי שבואים אסקפנים כבר ונס של כל החידש. תימד אסייר, ראש חידש. כמו שאני אומרים במסת זמן כפולה. חל תדו איזם, חבוקים לפי מנהוגי. הפרי חודש. סיף בייס מצווה להבס בסידה בראש חידש. אם חל ושבס יעשה תף של אחד, יויסה מבשר שפוסס. מצווה להבס בסידה בראש חידש. סיף גימו ראש חודש מיטה בסיס מלוכה. תנו שנהג שלא לעשות במלוכה. ראש חודש מיטה בסיס מלוכה. תנו שנהג שלא לעשות במלוכה. אם אין הקוגן היא ואין הוקה לה. ראש חודש מיטה בסיס מלוכה. תנו שנהג שלא לעשות במלוכה. אם אין הקוגן היא ואין הוקה לה. סיף דלת הלל צריך לעומר במידו ולא יפסיק בו. ושתת לעומר עם הציבה. לכן אם בול ועסק נאסס, סומך להלל. יום ההלל עם הציבור ואחר כך הספל. אם יום בפסיק את זמר, דהיים ילהוד יד אחר עוז ישיר. איקה הלל עם הציבור ולא יבורך, לא בתחיל ולא בסוף. כי בקס בורך שאומה, בקס ישתבך, אולי לא גם להלל. ודווקא ברשכות ישוכל אסס כן, שאומר עם ההלל רק בדילג. לכן בכל המועיד ביומים האחרונים של פסח. אבל כשאומרים עם הלל שוליים, אינו יוכל לעשות כן. אם יש אומר הלל שלא בציבה, אם יש שם שניים אחרים, אם יש אומר הלל שלא בציבה, אם יש שם שניים אחרים, ואין מה לפניהם הוידי להשם וגוימה כדי שיעני הם. תקיבן שאומר הוידי, משמע שאומר לאחרים. תראו איזה הלל בלי סעוד ולחמון על עצמם. כמה זה משתן, היי, אך הלל אומר עם קדיש שוליים. ומציעים ספר תורה, וקוראים עבור. אך ההלל אומרים קדש שוליים, ומציעים ספר תורה, וקוראים עבור. הקוראים קוראים שלוש פסיקים, שהם הדב, צב, ימרתו. והלב יכול זה בקורא, ואומרתו, וקורא, עשה כבס. אוי, אחד ועשיתי סוויפו, ועשו קורא, אוי לעשות תמיד, עד ברושי חדושים, חדשייכם, ולביא קורא, קוידי פרושי חדשיכם. בואו בראש חודש עושה בתנס והספד, ואין אומרים בו יצידי קדים. והספד, ואין אומרים בו יצידי קדים. זין חביב במקדש הסלבונה. חביב במקדש... חייבו לקדש את הלבונה בכל חודש. אין מקדשן עושה אלא כשאיבד הלילה. כשנידי סריחוסו על גבי הקרקע, ורוי להונס מאוירו. אם נזכסה באוב, אין מקדשן עושה, אלא אם כן הידק וקוליש. אם התחלבו ריח ואחר כך נזכסה באוב, גוימי עשה ברוכו. אבל אם היא משאר, שלא יכול לגמור עשה ברוכו, קודם שתזכסה, עושה לא להתחיל. אנחנו...